מה קורה חברים? ערוץ גורשטיין פליי ממשיכים, קונטיניום, זה המפה השנייה כאילו נראה, לא? קונטיניום גיים, כן, איזה דבר. זהו, בסדר, קונטיניום גיים. למה לא מדברים? זה צריך להיות מוסבר, אני לא יודע מה הקטע, הוריד לי עד הסוף, ועדיין לא נראה לי שהיא מדברת, זאת אישהי אמורה לדבר, גם פה נראה לי אמורים לדבר, הוא צריך להסביר לך, מה אתה צריך לעשות, לא? אם אני לא טועה. מוזר. אם אני לא טועה, הם צריכים לדבר פה, לא מבין למה לא מדברים. מה זה? מה קרה? Hello. I'm Vega. עכשיו הוא מדבר. וגה, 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 חכה שנייה, וגה. הורדתי אותו קצת, הוא היה 100%, מה זה, הוא משוגע? מי מדבר ככה 100%? וגה. כן, תודה רבה. עכשיו עוד מעט יתחילו לבוא כל המפלצות היותר גדולות נראה לי. בינתיים זה רק צחוקים. בינתיים זה כל הצחוקים פה. מה, מה, מה? בואו לפה כולם, כנסו, כנסו, כנסו. כנסו לפה כולם. זה הפעולה שאתה צריך לעשות נראה לי, לא? מצד ימין הופיע לי הדבר הזה, נראה לי אתה צריך... איי, איי, חכה, חכה, חכה. המשימות? לא, הנה, פה זה משהו אחר. זה המשימות האלה שאתה צריך לעשות, ואז אתה מקבל כל מיני דברים אקסטרה מצד ימין האלה. אבל אני לא מש... אני מבחינתי זה לא כל כך מדאיג אותי כל המשימות האלה. אני מסתדר גם ככה, איי! אני מסתדר גם ככה בלי כל הדברים האלה, בלי כל התוספות, בלי כל האקסטרה הזה שהם יכולים... זה אני כבר לא זוכר את הדבר הזה. את הדבר הזה אני כבר לא זוכר. פה מה זה? צריך להוריד את הדבר הזה או מה? אופליין, זה האוטו הזה צריך להוריד אותו ואז לצאת. בשביל להוריד את האוטו הזה אתה צריך להדליק את האור. אתה... להדליק את החשמל. מה זה? איפה אתם? תפתח את זה. צריך לרדת למטה? איכשהו לקפוץ למטה. שקט, מה אתם צועקים? יאללה, עשיתי מחור בראש. הנה אני יורד, אופה. אופה. היי, היי. כדורים הם נותנים לי או לא? סתם בזבז עליו את השטגן היה טוב. סתם בזבז עליו את הנשק הטוב. או זה צריך להתחרע עליו. אז זה צריך להתחרע בשביל זה. הנה יופי, עכשיו אפשר להדליק את הפאוור. הנה, פאוור, אופה. אז זה המכשיר שצריך לה... מי את? אני מאמין בכנות שלך, במיוחד עכשיו. ומה היה המומנט האחרון שלך, הפיניש, המומנט הפיניש בעולם שלך, כן? כן, בהכל נכון. אחותי ואחים, אתם מודים לך? אתה תהיה הראשון. כן? מתחילים עכשיו. איזה רעש, אולי אני אוריד עוד קצת אותו? יאללה, בוא נמשיך. היא אמרה בקיצור שתודה רבה לך. אופה, הנה הפרינטר הזה, מה זה עושה? זה בטח כל מיני אינפורמציה, כל מיני אינפורמציה על המפה או משהו, זה המפה? אני מאמינה בכנות שלך. אוי, שתקי כבר. זאתי, זה כרטיס, בסדר. עכשיו אפשר להוריד את המסעית, יופי. הדלקתי את האור, הדלקתי הכל. זה לאן? לקומה השנייה. זה יורד הדבר הזה? מה זה? מי זה צורח שם למטה? איפה אתם טפסים? תגיד, מה, טפסים? איפה אתה מטפס? איפה? לא פגעתי בכלום. איפה אתם מטפסים, חבר'ה? חבר'ה, איפה אתם מטפסים? הלו. איפה אתה עולה? אופה, איזה טפסן אתה, בוא נע... אין, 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 תעשה תרים מתח, מתח, מתח. הוא נראה את הטקסטורה, מסכים. נו, טפס, יאללה.
הופה, איזה קפיצה, כל הכבוד. יאללה, בא בתור, תעשה קפיצה. תעשה קפיצה, נראה אם אתה מצליח לעשות מתח. נראה אם אתה מצליח לעשות מתח. הופה, איזה גדול. בום, אחי, ברגל. מי זה מסתובב שם? יש שם מישהו מפחיד שמסתובב נראה. יאללה, אני יורד. חשבתי שצריך להוריד את המסעית הזאת למטה, זה נראה כמו מסעית כזאת, ואז איתה לנסוע לאנשו, אבל לא. אתה צריך לרדת לבד פה למטה. ולא יודע מה צריך לעשות. צריך להגיע נראה לרדאר הזה שלו. בוא, נו. איזה תותח. כל הקטע של הדבר הזה שלוקח מלא, נו, מלא כדורים. זה החיסרון שלו. ככה הוא סבבה. ממש מקרוב אתה מוריד אותו בכדור אחד. לא בכדור, בעירייה אחת. מה זה לקחתי שם? מה זה הדברים האלה? חיים. זהו? לפה? לא? עליה? או, השתקי כבר, פייל מומנט, פייל מומנט, הזמן האחרון שלך, זה בלה בלה בלה. סתם בלבד במוח הזה. זאת נראה לי תהיה הבוס השני. אופה, מישהו מתפוצץ. תפגע בו. עכשיו החבר'ה האלה צריך זהר מהם, הם רצים עליך ומתפוצצים. את זה אני כבר לא זוכר, פה כבר לא שיחקתי. וואו. חיים דחוף. לברוח. הנה זה שמתפוצץ. איי. היית צריך לשלוח אותו אלה שם. מישהו, נעלו אותי כסמק, מה זה? וואו, החיים שלי עוד שנייה גמורים. תביא חיים דחוף. מת, זהו. זהו, מת. למה זה כל כך קשה פתאום נהיה? לא הבנתי. למה זה כל כך קשה פתאום נהיה? איך זה פתאום כל כך קשה נהיה? אני לא מתאים. הם פה מלא בגלל זה. צריך להיזהר. צריך לעמוד במקום אחד, לא להתחפף, כי הם יורים פה מכל כיוון. החמורים האלה. צריך להיזהר. בוא. אוקיי, בינתיים הולך טוב. צריך להיזהר, לא להתרוצץ פה יותר מדי. פה מצד ימין יש גם מישהו, אופה, לא, איפה אתה? חיים. לא להתרוצץ יותר מדי. זה, עכשיו אתה רואה הולך סבבה. נו, מה הוא רוצה? הוא פתח לי את הדבר הזה כאילו בגלל שעשיתי את מה שצריך לעשות, הוא פתח לי את זה או מה? תעשה את זה, שאטגן, כדורים יותר גדולים. יאללה. וואו, מה זה מתפוצץ פה? תביא חיים דחוף. אלה מעצבנים. מישהו חזק יוצא או מה? בוא כבר לפה, מה אתה יושב שם על החרט הזה? תראה למטה כבר, מה אתה, ליצן או מה? אופה, מה זה הקפיצה הזאת פה? מוות. יופי. זהו? באו מלא. בהתחלה, בגלל שהתרוצצתי ורצתי ככה, בהתחלה לא הייתי צריך לעשות את זה, הייתי צריך לעמוד פשוט במקום אחד וזהו. אבל בגלל שהתרוצצתי פה, נהרגתי. אוקיי, מה לעשות? הם ממש יותר מדי פה. אופה, נשק חדש. מה זה? מסור. ככה את זה. המסור הזה, הוא נותן לך את הכדורים, מה נותן. עכשיו אתה צריך לאסוף את ה... איך קום להם? נו? את ה...
אה, לא, זה לא... אוקיי, יש לי ביתר, זה בסדר. מסור, איך משתמשים בו? זה רימון טעות. ריבוע. ריבוע זה מסור, אוקיי, זה, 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 יאללה. סתם רימון בזבזתי כמו כלום, אבל לא חשוב, מה אני יכול לעשות עם זה? רגע, אחד הלך. דרך, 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 בוא, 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 אוי, אוי, אוי. טוב מאוד. הלאה, מי עוד? הלאה, מי עוד? תפגע בו. מצוין, אופלה, מישהו מרביס לי שם חזק, מישהו מרביס לי שם חזק, מישהו מרביס לי שם חזק. די כבר עם השטויות האלה, די כבר עם השטויות האלה, די כבר עם השטויות האלה. אלה חזקים רצח, אלה הדברים האלה. אלה ממש חזקים, יותר חזקים מהיצורים האלה. נו, בוא לפה, מה זה, תופסת? פגעת בי, זה המפה? צריך לעקוב אחר, הוא מביא אותך לסוד. מביא אותך לאיזה דרך סודית. סגור. צריך לפתוח איזשהו את הדלת הזאת ולהיכנס לשם, הנה. הולך לאנשהו. בסדר, צריך למצוא איזה דרך עכשיו. זה פה מה? חיים. לפה אני לא נראה לי שאני צריך ללכת. אני צריך לרוץ לפה. זה מה? מה זה, אוקיי, צריך ללכת לכאן. השאלה אם אני, יש לי שם עוד משהו בדלתא, לא יודע. בוא נלך לפה. מעלית. מעלית לאן? תודה רבה. כדורים, מצוין. או, או, פה רגע, פה צריך להיזהר, פה צריך להבין מה קורה פה. משהו זז פה, הנה. הרכבת הזאת זזה פה. הרכבת זזה, פה למטה יש את המפלצות. אז אני צריך לרדת למטה. אופס. אופס. זה מהמקום שאתה פשוט נוחת ואתה לא נחת בטעות כאילו. המקום שאתה נוחת בטעות בטעות. זה הדעה, זה הדלת שהגעתי מפה וצריך לעקוב אחרי הבחור שכזה איפה הלך. זה מה? פה זה ייפתח עכשיו. בוא נראה מה זה הדבר הזה. הופה, זה נותן לך את הכדורים. זה כמו ברור בקיצור. הופה, זה קשה. זה קשה. זה יהיה קשה, זה מקום ענק. זה מקום ענק וזה יהיה קשה. זה יהיה מקום ענק וזה מקום קשה גם. קודם כל נהרוג את כל שקט, שקט, מה קרה? קודם כל נהרוג את כל הקטנים ואז נלך לחבר'ה הגדולים. הם יוצאים בלי סוף, אמה? זהו, כולם מתו? כולם מתו. עכשיו אני אוסף פה את הכדורים. יש לי את הדבר הזה, את המקסימום למקרה חירום, ויאללה, בוא נפעיל אותו. בוא נפעיל אותו. בדום אינטרנל זה לא היה חשוב, זה לא היה קריטי שאתה צריך לעשות את זה. פה אתה חייב לעשות את הדברים האלה. בדום אינטרנל היה לך מקום כזה שאתה מגיע לשם ושם את הזירה. פה זה גם זירה, אבל אתה צריך להפעיל אותם בעזרת הדבר הזה. יאללה.
מתחילים לרוץ, מתחילים להתרוצץ, מתחילים לקפוץ. איפה? אתה תפגע במישהו. איך אני שונא שהם עולים על הדברים האלה? זוז כבר. כמה אתם פה? מה זה הדבר הזה? איפה אתה רץ? יופי, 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 יופי. הולך טוב, מצוין. אופה, מי זה? הכדורים נגמרים לי עוד שנייה. בוא לבוא. חייב את הכדורים. פלוס 14? וקצת רצח. למה זה לא נותן לי גם כדורים? צריך להיות שהוא שדרג הזה שייתן לי גם כדורים. חיים חבל לקחתי. מי עוד? מצוין. הולך טוב, אין בעיה. בינתיים אין שום בעיה, נשאר ממש עוד קצת. איפה הם? הנה כדורים, לקחתי, קטלנים. איי. תפגם בו כבר. מי עוד? אחרון יום. אחרון. יהיו יותר קשים. זה חרטה, יאללה, בוא, תראי לי איפה פותחים את הדלת. הנה, אני פותח. אז זה מעלית נראה לי. מה? אני צריך לקרות משהו? זה מעלית. מעלית. בוא נעלה למעלה. הוא מביא אותי בטח ל... איך קוראים לו? לרדאר הזה שצריך לעשות איתו משהו. יכול להיות שצריך לשלוח איזה סיגנל או איזה משהו למקום מסוים במאדים. הופה. זה לקחתי, בוא ניקח את זה עכשיו. איך אני מחליף? זה לא, מה זה? זה הנשק ההוא, אוקיי, זה מה? זה נראה לי יורה במפוצל כזה, אם אני נותן. בוא ננסה עכשיו עוד פעם, עוד מעט על מישהו. 20 כדורים זה קצת, יאללה. נו, תביא, מה? כך? כרטיס עוד... שכחתי שדום פעם היה מלחיץ גם. בוא נראה מה זה עושה. זה יורה טיל, או? זה יורה סוג של טיל כזה, כמו כדורי, כמו שהיו בסיס, כמו פצצות כאלה שנדבקות. היי, כסח אותך, מאיפה באת לי פה? שלום. מי פה? זה הדלת שבאתי ממנה. איך אני נכנס לכאן? סגור הכל פה. איך אני נכנס למקום הזה? משהו משם, לא יודע. עכשיו אני יכול להיכנס לכאן. הופה. זה מה זה? זה חיים שאני לא צריך אותם, כי לא מורדים לי פה, כי כמעט ולא הורגים אותי. זה מה זה? הופה, נשק חדש. זה התותח, לא התותח, זה המכונת יריעה. מכונת יריעה מצוין. מתחילים כבר, מתחילים כל הנשקים, זהו, מתחילים כל הבלגן עם הנשקים, וזהו. מי פתח, מי נפתח, מה קורה, מי פה? אי אפשר לעשות כוונת. וואו. זה נשק קטלני.
אבל מה? כדורים. יהיה פה בעיה עם הכדורים. צריך פה כדורים דחוף. כבר נגמר לו. מי זה ככה? מי זה ככה, רבי? לא הבנתי. אבי כדורים, כסח אותך. מי זה ככה, רבי? לא יודע. יותר איך הוא בורח. וואו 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 וואו. בוא נהם מורידים פה ממש הרבה. אם הם מתפסים עליך, אכלת אותה. זה מה זה? מכות. תן לו כבר. איפה? זוזי, אופלה. בא לפה. אופלה. התרחקתי יותר מדי. רגע, רגע, יותר מדי קופצנים פה. יותר מדי קופצנים פה, אחי. הם יותר מדי קופצנים פה. ממש קופצנים. מאוד קופצנים. איפה? אסחק. הוא ממש קופצני. יצור מצבן. איזה יצור מציק. הם רצים וקופצים בלי סוף. הם רצים וקופצים בלי סוף. פשוט ככה. שתי כדורים אחרונים, יאללה. איזה קופצנים. כמה זמן עבר? 35 דקות. וואו. צריך לסיים. מי עוד נשאר? שהמוזיקה ככה לא נרגעת. הנה הוא. זהו, זה היה האחרון. או, איזה קופצנים הם, בואו. יותר מדי. עוד מעלית. יותר מדי קופצים, הם יודעים לקופצים. את הנשק הזה צריך לשדרג אותו. הנה, הגעתי לדבר הזה נראה, לא? הנה, אחרת, אז יפה. מפתח. מה לא? בום. שים את האצבע שלך, אופה, לא. הנה, זז. זה רכבת? מה זה המקום הזה? הנה הדבר הזה, יפה. זה עכשיו שולח את האות. הנה, כבר כולם באים. תבוא לווגה טרמינל ואני אתן לך כל מה שאתה רוצה. לווגה טרמינל נלך לפעם הבאה כמובן, כן, אנחנו צריכים להגיע, זה נראה לווגה טרמינל או משהו כזה, ששם, לא יודע, פונטה כזה שם. נתראה בהמשך ויאללה ביי.